היי חברים, מה העניינים? מה שלומכם? אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו אוטוטו נסגרים והופכים להיות פרטיים שוב, כמו שהיינו לפני המלחמה, אז ולכאלה שלא מכירים אותנו. אני אילנית איינס, מאמנת אישית וקבוצות להתפתחות אישית. מאמנת כושר, לא מאמנת, לא יודעת, לבחינות, אלא התפתחות אישית. בשלושה נושאים. הנושא הראשון זה בריאות, הנושא השני זה כסף, והנושא השלישי זה יחסים. אנחנו באים בקבוצות גם גדולות, גם קטנות, פרטני, עוברים תהליכים. אם זה בעצם תהליכים לבוא, לדעת מה המסר שאני רוצה להעביר, מה אני קולט בכלל מהעולם, מה העקרונות שלי, מה היתרונות שלי, איפה אני יכול להעצים, איפה אני יכול לחזק, ואיפה אני צריך לדברר. ובגלל זה אנחנו נפגשים 3 פעמים בשבוע. הפגישות הן ראשון, שלישי וחמישי, בין 6 ל-8, וביום רביעי יש לנו מפגש בין 10 ל-12 או 12 עד 2, זה תלוי, כאילו אנחנו ישר מעדכנים כל הזמן בקבוצות. זה לא מפגשי היכרות, זה מפגשים בעצם גם עם עצמנו וגם עם הסביבה. זה לא בעיקרון אנשים רק עם מוגבלות פיזית או נפשית, אלא בעצם כל בן אדם שרוצה לבוא ולצלול ולהסתכל ולבחון מה הוא יכול לתת, מה הוא יכול להגיש במקום שלו, במציאות שלו, בריאליות שלו, אנחנו באים וממנפים את זה. סליחה. לכן אני רוצה להגיד לכם ומזמינה אתכם כל ראשון, שלישי וחמישי לבוא אלינו ברשתות החברתיות, אם זה בטיק-טוק, אם זה בפייסבוק, אם זה באינסטגרם, אם זה בטלגרם, אם זה ביוטיוב, ובעיקרון כמובן תכנסו ותהיו חברים בקהילה המקסימה שלנו והאוהבת. יש בעיקרון ימי רביעי, בגלל זה משתנה בבקרים השעות, אנחנו יותר עושים את זה חברתי, לא פרקטיקה, לא בעצם זה לא בחפירה, אלא פשוט שרים את זה החוצה, מציירים את זה החוצה, מנגנים את זה. תודה. ולכן אני מאוד אשמח לראות כל אחד מכם. ואנחנו הופכים להיות פרטים שככה לבוא ולעשות איזשהו התמדה של קבוצה, ושהקבוצות בעיקרון כאילו, כי עד היום
הקבוצות היו בית. אני רוצה לשדרג את הבית הזה, להפוך את זה ארמון חממה. ובגלל זה אני מזמינה אתכם, לא רק אתכם, את בני משפחתכם, את החברים שלכם, את המכרים שלכם, הילדים שלכם, אם הם מעל גיל 18, הם גם מוזמנים. ואני אשמח מאוד לראות אתכם. אז יהיה לכם המשך שבוע מקסים, ומחכה לראות אתכם.